לא רביבו, דנינו. גם הוא יש לו בעיה עם צנטר פוגו. אין לי בעיה, אין לי בעיה. אני רק אמרתי לו, תיקנתי. לא, אני לא צוחק, באמת, מאז הקורונה, הייתי חולה, יש לי בעיה בשמות. אשכרה זה בגלל זה? אמיתי. אתם הייתם פה, כולנתם עשו. שאל אותה, אם תמיד היא רושמת לי, אם אני בסוף זוכר, לוקח לי זמן. שאל, אני כבר יודע, שוסטר. כל פעם הייתי צריך לראות, זה לא קל לי. איך לא הגיע? לא יודע, זה מה שנתפס בקורונה, מה אני אעשה? אז היא כותבת לי תמיד את השמות של החברי גן שלא הייתה. הגיע, הפיצוי הגיע, תשובה לא הגיע. איך הגיעו 10%?